שלום לכם, היום אנחנו נדבר על המאמצים החשאיים של איראן בדרך להשיג פצצה גרעינית. המנהיג העליון של איראן, עלי חמינאי, נשא בשבוע שעבר נאום לרגל השנה החדשה, מה שנקרא בפרסית הנורוז, שבמרכזו, במרכז הנאום, המצב הכלכלי באיראן, דבריו היו ברורים והוא אמר כי המצב הכלכלי המידרדר הוא נקודת החולשה העיקרית של איראן, והדבר הזה מסביר את הרצון של איראן להימנע ממלחמה אזורית במזרח התיכון בשלב הזה, מלחמה שתפגע בה עוד יותר מבחינה כלכלית. גורמים ביטחוניים בישראל אומרים כי איראן ממשיכה במדיניות ההליכה על הסף והיא איננה מעוניינת בעימות ישיר עם ארצות הברית. היא מחזיקה בידיה את המפתח ליציבות במזרח התיכון באמצעות השלוחות שהיא בנתה במשך שנים בלבנון, סוריה, עיראק, תימן ורצועת עזה, אך כרגע היא מעוניינת בעימות מבוקר עם המערב שיאפשר לה להביא בסופו של דבר להסרת הסנקציות שמקפיאות את הכספים הרבים שיש לה בבנקים במערב. אחרי הפשרת הכספים האלה המשחק ישתנה. זאת הסבלנות האסטרטגית במרכאות שעליה מדבר המנהיג העליון של איראן, עלי חמינאי. במקביל פועלת איראן להשלים את בניית היכולת הצבאית שלה בתחום הגרעין. המשימה הדחופה שלה כרגע היא להרגיע את המתיחות בדרום לבנון בין חיזבאללה לבין ישראל, כדי שזה לא יידרדר לעימות צבאי כולל שיבעיר את המזרח התיכון. גורמי מודיעין אמריקנים מגלים כי ב-14 בפברואר האחרון הגיע לשכונת הדחיה בביירות הגנרל אסמאעיל כהני, מפקד כוח קוץ במשמרות המהפכה האיראנים. הוא הביא עמו מסר מהמנהיג העליון עלי חמינאי לחסן נסראללה, מנהיג חיזבאללה, שדורש ממנו לגלות זהירות ואיפוק ולא להסתבך בעימות עם ישראל שיביא לעימות אזורי ושיפגע כלכלית באיראן וגם יחליש את הכוח הצבאי של חיזבאללה שאליו זקוקה איראן במקרה של התקפה על מתקני הגרעין שלה. לכן היא בנתה את הכוח הזה של 150 אלף טילים, רקטות וכטב"מים מאז 2006, מלחמת לבנון השנייה ועד היום. חסן נסראללה הבין את המסר הזה והפנים אותו והוא לא יעז לפגוע באינטרסים של איראן. במקביל למדיניות ההליכה על הסף מול המערב והניסיון לשפר את מצבה הכלכלי, איראן החלה להאיץ בחשאי את מאמציה להשיג נשק גרעיני. יש לה כבר את כמות האורניום המאושר הדרושה כדי לייצר כמה פצצות, לא רק אחת, ועל פי גורמי מודיעין ישראלים היא פועלת בחשאי להשיג רכיבים שדרושים להרכבת ראש נפץ גרעיני, זאת למרות שהיא חתומה על האמנה למניעת הפצת נשק גרעיני. כיום יש לאיראן כבר יכולת לעבור במהירות רבה מרמת אורניום מאושר של 60% להשארת אורניום לרמה צבאית של 90%, ומאמציה מתמקדים כעת בקידום מה שנקרא קבוצת הנשק כדי לייצר את ראש הנפץ של הפצצה הראשונה. יש לה גם מספיק טילים ארוכי טווח שאותם היא יצרה בעצמה שעליהם ניתן להרכיב את ראש הנפץ הגרעיני ברגע שהיא תצליח לייצר אותו. על פי גורמי מודיעין בכירים בארצות הברית ובישראל, המנהיג העליון של איראן עדיין לא קיבל את ההחלטה האסטרטגית הסופית לפרוץ לעבר פצצת הגרעין, אבל משמרות המהפכה עושים את ההכנות הלוגיסטיות כדי לקצר את התהליך לייצור הפצצה הגרעינית למקרה שתתקבל החלטה כזאת בקרוב. כנראה שהם כבר מבינים מה הכיוון. רשמית המשטר האיראני מכחיש את הדברים, הוא טוען שהמנהיג העליון חמינאי פרסם כבר לפני כמה שנים פסק הלכה, מה שנקרא פתווה, שאוסר על ייצור ושימוש בנשק להשמדה המונית, אבל בפועל הדברים הם אחרים. איראן גם בונה בחשאי במעבה אדמה מתקן להשארת אורניום בנתנז בעומק של כ-100 מטרים בתוך הקרקע כדי שהפצצות של ישראל
לא יוכלו לפגוע בו, וזה סימן מעיד, אם הם לא רוצים לייצר פצצה, מדוע הם מחביאים את המתקן הזה עמוק בתוך האדמה. טווח הפעולה של ישראל לעצור את ייצור פצצת הגרעין האיראנית נע להערכת גורמי המודיעין בין שנה וחצי לבין שנתיים ימים, לכן הדרג המדיני חייב לתת עדיפות לנושא הזה שהינו סכנה קיומית לישראל, ויש לו גם השלכות אסטרטגיות גדולות על האזור. זוהי הסיבה שישראל צריכה בין היתר להכריע במהירות את המלחמה ברצועת עזה כדי להתפנות ולטפל בסכנה האיראנית ההולכת וגוברת מתחת לרדאר של המודיעין הישראלי. אין כל ודאות שהמודיעין הישראלי יודע את כל פרטי התוכנית הגרעינית החשאית האיראנית, ויתכן שאיראן מקדימה בהרבה את לוח הזמנים של התחזיות הישראליות. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.